היום יום רביעי, 9/4/14. על המוזיקה הזאת אני שמח מאוד להגשים חלומון קטן, לעשות על האש למה שנקרא מועדון הקשישים האזורי. וואלה, אני מתרגש, שמח לראות אותם, שמח לשמח אותם. שיהיה לנו בהצלחה. בואי בשלום, עטנת בעלה, גם בדינה הוצא העולם, תוך אמונה לים סגולה. בואי בשלום, בואי בשלום, עטרת בעלה, גם ברינה ובצע עולם, תוך אמונה ים סגולה. בואי בשלום, בואי תוך שיחה עם אילן, חוקר שעשה לי תיק פלילי. הוא רוצה לסגור את הכל עכשיו. אמרתי לו שאני על האש אצל קשישים ואני יכול לבוא, לדבר איתו. הוא אומר לי, ערב חג, אני טס אחר כך, מלחיץ אותי לסגור את התיק. אמרתי לו, לא, אני רוצה לשבת לדבר, לסגור את כל הפרטים הקטנים. גם מבחינת הגישה לדודו למשטרה, וגם מבחינת המוכר, שידאגו, שיחזיר לי את הזה, כי נתנו לי הוראה לא להיות אצלו 15 יום, ווואלה, ואמרתי לו שאני אביע אימון. אז הוא אומר, אני מדווח על שאתה מביע אימון. אמרתי לו, כן, דווח אימון, זה גם מוקלט. מה, אסור לי להביע אימון במשטרה? אתה עושה לי תיק פלילי? על מה? על מה? דבר שלא אמרתי? מה הוא מנסה? תפוי יומת. וואלה, נמאס לי כבר. הכל נשרף לי פה והוא מזיין לי את המוח על ללחוץ אותי לסגור את התיק ערב חג פתאום. לסגור את התיק. דווח, על מה עוד דווח? שיחה לא רשמית. מה יש לו לדווח? טיק טק הוא רוצה לדווח. אתמול כשהייתי עם דודו, חיכינו חצי שעה לדווח על טלפון שנגנב. חכו. ייקח זמן, 9 בלילה, עייפים, קרועים, שפוכים. מצטער שזה בא בקטע של השמחה הזאת, של על האש. שלום לכם, חג שמח, סיבה למסיבה, חג פורים. טוב, יאללה, עוד סיבה לצחוק, נו? דודו שלנו קיבל כיסא גלגלים חדש, ובעזרת השם אריכות ימים, ברכות לילדים, לנכדים, לכל המשפחה בעזרת השם. ותחזיקו מעמד, תבואו כל הזמן, תביאו עוד. בלי נדר, זה יהיה כל שנה, בלי נדר. תגיע למועדון. שיר? גם טוב. בכיף, שיהיה לכם שמח בחג עם המשפחות, עם הנכדים. אני מצלם פה כדי שיראו כמה אתם חזקים ויפים. אתם מה שנקרא זקני העם. זקני העם
יש לכם הרבה גבורה, הרבה כוח, הרבה ניסיון בחיים, סבלנות. אתם צריכים להיות השופטים. נקודות עלו להתיישבות. אני אחת מאלה שעלו בזירי יום כיפור, בסומרה, בלברי. סיפרת לי משהו על משה, דוד משה. מה אמרת לי? אני הייתי המדריך שלה. כן, דוד משה היה מדריך שלך? טוב, זה מצולם, עדות אמיתית. איממתי אותם. לא נתנו לנו ללכת מכאן לסומרה עד שהם לא מאמן אנשי שושלת. יפה, יפה, יישר כוח. יישר כוח, יזכרו אותך בעזרת השם. מפיות תביא לו. לבריאות, לכולם. אכלנו פיתות. איזה יופי מה אוכלים עליו. זה עד ערב החג אפשר להירגע. עד ההגדה אתה רוצה להגיד. זה מה לאכול הרבה וזה, אבל זה פעם מותר פעם בשנה, מותר. זה הקנייה הכי טובה. חבל על הזמן, סוף הדרך. זה עולה 39, אם אתה קונה 3, יוצא לך 33, הכי טוב. תקנו 3 כאלו, כמה פשוטים. כי זה עבר כמעט 3 שנים בבלגות. ברוך. חיים! חיים! ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, בור פרי הגבר. אמן! חג שמח, בריאות והצלחה. חג בריאות, חג שלום. נכדים הרבה, נינים הרבה, ברוך השם. ברכה והצלחה. מה, הוא הזמין אותך? מה אני אעשה? הבטחתי לו עד בסוף לא היה לו סבלנות, הוא הלך עכשיו. במיוחד שהוא רואה את אריה. זה לא... כי היה הרבה עכשיו. אם אתה אומר, אפשר לעלות. תמיר, המקום הזה זה היהלום שבכתר. כל הבתי ספר סטנדרט, כל העובדים סטנדרט. זה המקום היחיד. זקני העם. לא זקני העם, זה מייסדי היישובים שלנו. מייסדי, כן, זקני העם. הם ישפטו, לא אף אחד אחר. יש להם ניסיון חיים, יש להם חוכמת חיים, יש להם... אבל הפסדת, תשמע. לא היה מקום, היה רק בשר. בלי עין הרע שיהיו בריאים. באמת, שמחתי מאוד, באמת, עם מלח, בלי מלח, עם שומר, בלי שומר, כן, אתה יודע, כל אחד מתפנק לי. יש לך כאן באופן אתה מדבר עליו? אבא שלי, בתכנון אפילו. הוא סיפר לנו קצת סיפורים וזה, ודוד משה היה... יספר לך על אמא דבורה קצת. כן, נכון? כן. על דבורה. כן. אהבו אותה, דוד משה היה מביא אותה. רצו להתחתן איתה כולם, הלו. לא, אבל הוא החזיק אותה שהייתה ילדה, מה? כן, אני יודע. מה שלומכם? איך אתם מרגישים? תביא משהו שם. מגיע לך תודה רבה, אתה הבטחת וקיימת. על מה? על מרדון. לכן תודה רבה שאתם באים ואתם עושים לנו שמחה בלב, מה... אם אתם לא באים, לא שווה מועדון. למה יתר יישובים לא באים לך? למה? זה עניין של שיווק. יש לך בית הגדי, יש לך ישיביה.
עגלים. אני מדבר עם הרבה אנשים, זה לא פרמיינו, קשה מאוד. שועה, זברה, שטחלה. אנשים לא... נכון, צריך לראות, צריך להגדיל. זגזג, מה אתה אומר? להגדיל קצת את ה... תראה, ברוך השם, שיהיה חג שמח, חג של בריאות, והצלחה, ושגשוג, ופריחה, ושנראה אתכם פה עוד הרבה שנים, בריאים ושמחים, והשמחה שלי גדולה. אני באמת אומר את זה, לראות אתכם מגיעים לפה, אנחנו בהתחלה חשבנו נפתח, יבואו, לא יבואו, ואיך, ושאתם מגיעים לפה כל יום, ואני מקבל סרטונים כל הזמן, ירון שולח לי כל הזמן, ומאיר שולח לי סרטונים, אני לך לבוא מדי פעם לתת הרצאה. אז אני אבוא בשמחה. אני רואה סרטונים שלכם בטיולים, אתם פה לומדים דרבוקות או קוראים תהילים, כל פעילות היא טובה, כל פעילות היא ברוכה, ובריאות איתנה, בעזרת השם יותר חשוב מהכל. חיים, לבריאות. בהצלחה לראש המועצה. חג שמח, לחיים. חיים אג'יב. חג שמח. בריאות, הצלחה. רק שנייה. יש לך כל הבנים, כל תומך צורה, צרכים והנוספים, אלה יפים, ממש אני אומר. מי למשל? יש לנו שני רבנים קבועים, זה הרב מאיר שטרי, שהוא רב של בית חולים ברזילי. ככה מסתובב ומשתובב, חסר לנו קצת. תגיד לי רק, מה הכיוון לסגור? שקלים. אם זה מחשבים, אם זה משהו בכלכלה? 2 שקלים בא כל שבועיים, 3 גם כן, נותן איזה הצעה בנושא מעניין, אני מחפש בשבילנו. אבל יש לנו גם רבנים צעירים, משה בוזנח. גם נותן בקטע של ציונות, דרך התורה משהו מהמעט. צריך לעבוד את הפעילות בקיצור, צריך קצת כן, אני חושב גם... רובה, תראה, אל תשכח שיש לנו קודם כל התעמלות. ביום ראשון יש לנו את ג'ניה, ביום רביעי יש לנו את בן ציון ויוגה, אבל נשאר את זה גם טוב. ועכשיו מה שנשאר, מוסיפים גם נושאים שאני משתדל להביא. כל יום חמישי אנחנו מתעקים בעולם. אני מביא להם את הסרטים, דיברנו לפני שבוע על אנגליה, וזה היה ספרד, אז בגלל זה את העולם. תיקח אותם גם, למה? זהו, זה בניינים. מאיר, ראש המועצה, אני חושב רק דנית בטר תוסיף לא מעט, כל היישובים יבואו. רגע, מישהו נגד רק דנית בטר? מה? מה אמרתי? ההורים שלנו חיו על דנית טוב, בטר. מה שאנחנו עושים, שם עם המועדון של המתים, גם שם היה בהתחלה, יש פעם יותר חשוב מהכל. אהלן, שלום שלום. בכבוד. שלום אדוני. טוב, להתראות לכם, חג שמח. טעם לך משהו? טעימה. מטעם מי אתה? מטעם דוב. הוא אמר לי, שתי בנות, הכנתי לו שתי... מה המצב? יופי. לא, זה מצלמה איטית. הנה, עכשיו זה יופי של תמונה, איזה תמונה של יופי.